באנו לכאן כוח פלמחניקי כזה. לא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. לא ידעתי שיבואו אלפים, לא ידעתי שיבואו אנשי מקצוע. כשבאתי לשכנע את הקיבוץ, שאמרתי להם, חבר'ה, תביאו לבנות את כל הקיבוץ, אז בהתחלה הם צחקו. אמרתי להם, אני אביא את האחים. מתחים לנשק, אני אביא את האנשי המקצוע הכי טובים שיש, ולא סתם, זה הפרויקט הראשון שמסתיים בעוטף. אנשים באו בפילנתרופיה, בתרומה מלאה, בהתנדבות, וזה הקסם. בבוקר שבו הופקר כפר עזה לגורלו, איבד הקיבוץ 65 מחבריו. עוד 18 נחטפו, 2 מהם עדיין בשבי. במשך יומיים היה הקיבוץ כבוש ורק ביום השלישי שוחרר, ומאז עמד בהריסותיו. קירות מפוחמים, הקליעים עדיין תקועים בבטון, בכניסות מרוססים הקודים של פיקוד העורף, יש גופה, אין גופה, ותיירי השכול מסיירים בגיא ההרגה. אנחנו חיים בזמנים מופלאים שבהם סדרי העדיפויות נשגבים מבינת אנוש. לאחד תיתן המדינה תועפות מיליארדים, אחר יחכה. זה מצאו באחד מהדירות, זה מזוזה. זה מזוזה? כן, זה קלף של מזוזה בפנים. בפועל היום עושים פירוק את 4 הדירות האלה, היחידות האלה, מפרקים אותם עד רמת השלד, בטון, לא משאירים שום דבר. והדבר השלישי זה עניין התדריכים, רק אחד מדבר, לא משנה מי זה, יעשה את כל התדריך בטיחות, את כל ה-welcome, כל הדברים שהגעתם בזה, ולרוץ על הדברים, זהו. את עמרי רונן פגשנו בפעם הראשונה לפני כמעט 1.5 שנה בלוויה של סבתא שלו נירה שנרצחה בקיבוץ שהייתה בין מקימיו. סבתא, דיברתי איתך פעם אחרונה ביום שבת הארור בשעה 8 בבוקר. אמרתי שאת בממד עם אנג'י ושאת מפחדת, שיורים בחוץ, דופקים לך בדלת. אמרתי לך לנעול את הדלת של הממד ולא לדבר, לא צייגת. הוא בא אז לכמה שעות מהמילואים, סרן ביחידה מובחרת, וכבר אז היה מוכר כאחד מראשי אחים לנשק, מפקדים ולוחמים שנאבקו בהפיכה המשטרית. יש לנו תפקיד לבנות כאן חברת מופת! ב7 באוקטובר רובם גויסו למלחמה, ואחרים הקימו את החמ"ל האזרחי שתפקד היכן שמנגנוני המדינה עוד היו משותקים מההלם. לא הייתה מדינה, אנשים שוכחים, ב7 באוקטובר לא היה אף אחד שייתן תשובות. נתניהו ישב עם היועצים שלו, אני לא יודע מה הוא עשה, ואנחנו, אזרחים, מילואימניקים, היינו צריכים לצאת את המצב ולהגיע ולנסות לחלץ אנשים מתוך תופת, מתוך אש. זה יהיה העיקרון שהנחה גם את פרויקט הרצפות הירוקות בכפר עזה. יש מדינה. נכון. היא לא אמורה לעשות את זה? ישר על ההתחלה, שאלת השאלות. כן, יש מדינה שהיא אמורה לעשות את זה, כולם מבינים שיש מדינה שצריכה לעשות את זה, בפועל תסתכל כאילו מי מתקן את הזכוכית השבורה בקיסריה, אזרחי ישראל? מי מתקן את הזכוכית השבורה של סבתא שלי פה, 100 מטר? כל הזכוכיות שבורות מקלאץ', מי מתקן את זה? הם פרסמו קריאה למתנדבים ואנשי מקצוע והוצפו ביום הראשון ב6,000 בקשות. יום העבודה הרשמי הראשון היה 1 שנה ו10 ימים אחרי טבח 7 באוקטובר. אני הגעתי לקיבוץ אחרי שחזרתי ממילואים, אחרי 180 ימי מילואים בסבב הראשון. הגעתי לכאן ושאלתי שאלה אחת שלדעתי הייתה מתבקשת, למה לא בונים כאן? קיבוץ כפר עזה הוא קיבוץ מופרט. הבתים שייכים לחברים. יש בתים שנשרפו עד היסוד, אפשר לבנות מחדש. יש בתים שבהם נרצחו משפחות, ואז קשה מאוד לחזור לאותו בית, גם אם פיזית הוא עומד. אבל המנהל לא נותן אישור למשפחה לבנות עוד בית. שבועיים לתוך העבודות, הממשלה מקצצת את שיקום העוטף מתקציב המדינה, פחות $1 מיליארד. אתה לא מתייאש, חצי מדינה מיואשת. אני מסתכל על הדור של סבתא שלי ועל ההורים שלהם ומי שהגיעו ובנו כאן את המדינה. עלייה שנייה אפילו, הם מתו מטיפוס ומלריה וחלקם התאבדו, חלקם חזרו חזרה לאירופה או למקומות שהם באו מהם. היה להם אתגרים מטורפים, כן? המשנה של ברנר, אף על פי כן, ממשיכים הלאה, בונים מדינה. כשאני מסתכל על זה, אני אומר, האתגרים שלנו לא כל כך גדולים באספקט הזה של לשמור על הקיים ולהמשיך לבנות את מה שנהרס.
הרצפות הירוקות הוא הפרויקט הראשון, 16 מבנים טרומיים שהובאו לפני 50 שנה עם ריצוף לינולאום שהדביק לשכונה את שמה. גרו שם שכבת נעורים, כיתות י' עד הגיוס. זה הגיל בקיבוץ שאתה מקבל יחידת דיור פצפונת ויוצא לסוג של עצמאות בפעם הראשונה. כמה עשרות מטרים משם נמצאת שכונת דור צעיר, שם מתחולל עיקר הזוועה. מי שלא נרצח שם נחטף לעזה. כאן אמור להיות מטבח, הרחבנו את היחידות דיור, אמור להיות כאן מטבח עם נגרות, למטה, למעלה, קיור, כל מה שצריך. הפכתם את המרפסת כביסה ל... כן, ופה יהיה לך גם מרפסת בחוץ. פה יהיה מקרר ומיקרוגל, מכונת כביסה ומייבש. כאן שירותים, פה מקלחת, פה מרה עם קיור, כל מה שצריך. אלה 4 היחידות לדוגמה. עד עכשיו אנחנו אחרי ריצוף, חשמל, אינסטלציה. נשמע כאילו אני מבין בבנייה, אבל אין לי מושג, אני לומד את זה תוך כדי תנועה. הרצפות הירוקות יהיה האב טיפוס. אחים לנשק כבר סגרו את הפרויקטים הבאים בעוטף ובגבול הצפון, באותו מודל של תרומות והתנדבות של המונים. אנשים שבאים לפה, הם אומרים, לנו, תודה, כן, עכשיו, אני תופס את הראש, כי אני אומר, זה מוזר לי, אתה יודע, מה תודה? תודה שאתם באתם וזרמתם על הדבר הזה, אבל באו שפופים ומיואשים, והם רואים את המצב במדינה, והם רואים את המצב של ההנהגה, את חדלות האישים ואת אפסות היכולת. אתם באים לפה ומגלים יכולת, מגלים שהם יכולים לעשות משהו. נכנסנו ליחידות, כל יחידה הייתה כאילו הזמן עצר ב8 לאוקטובר. היה בגדים על הרצפה, כל הפוך, אוכל במיקרו. רנן רייזקינד הוא אדריכל. כשהגיע, הבין שזה אירוע חד פעמי שלא דומה לשום דבר שעשה בעבר. באנו לפגישה ראשונה, נראינו להם מצגת נורא יפה עם הדמיות, הם כזה הסתכלו, אמרו אחלה. לפניכם היו פה 10 שעשו את אותו דבר, ומתישהו חתכו ולא שמענו יותר. התחלנו עם נתון מצומצם, ראינו שזה נפתח, ואז אמרנו אוקיי, הולכים על כל האירוע. כל מיני עניינים של החלטות שבשגרה הם טריוויאליות, כמו לעשות דלתות כניסה מספיקית, שיכניסו אור ליחידות, ויהיה אווירה, כאילו שהכל יהיה פתוח וזה, זה לא טריוויאלי בקיבוץ אחרי מה שעבר. וזו אמירה, לא היו פה סורגים על החלונות, אין פה דלתות לדלת. הכל פה יהיה כאילו אנחנו בכל מקום אחר בארץ, עם דלתות שקופות, ויחידות פתוחות, מתוך הבנה ברורה שחוזרים לפה, שטוב לחזור לפה. קרמיקה וריצות. אבל אי אפשר לשים את הכל כאן כאילו, בצד? בסדר? אז מתחילים עם הרבה חומר. עכשיו שמתם לב, אני לא עובד עם השפחל, עם המסטליטים. עם המלג' לא עובד איתו ככה. אני עובד איתו ככה. הוא טיפה זווית, והתחושה היא שאני מחליק עוגה. זו התחושה, אני מחליק את הקרם על העוגה. זה מה שאני עושה. אם תרגישו את זה ככה, אני לא אומר את זה באופן מגדרי, אני גם עושה עוגות. תרגישו את התחושה הזאת של החלקת העוגה, וזה יוצא את זה יפה. תקחו נגיד את המקטע הזה, תמלאו את זה עד הגובה הזה בחומר, ואז להחליק. אז זה הערכה? אני עדיין עושה מילואים האמת. עכשיו בכמה רקע בקריה, אחראים על נפגעים, על כל הגופים של רקע, של אישות וכו'. אז יש לצערנו הרבה מאוד עבודה שם גם. אני גם עמק יזרעאל, וחבר מאוד טוב שלי, אלי גליקסטר, זיכרונו לברכה, נהרג כאן. אז בשבילי זו סגירת מעגל. אתה יודע, זה שבוע הראשון שאני בלי מדיח. אחי, בעבודה אמרו לי, מה אתה נוסע לדרום? אחרי כל הדבר הזה, אתה עוד נוסע עכשיו לדרום? כן? כן, אחי, אנשים היו בהלם. מה
בגילך, במעמדך, בזה? אין, מה זה מעמדי? אני אזרח מודאג. מתנדב באחים לנשק, ויש כאן פרויקט מדהים, ואני בא לעזור. אני משתדל פעם בשבוע להגיע. לאט לאט אני לומד מקצוע לפנסיה. קודם עשיתי חשמל, אחרי זה עשיתי פאנלים, עכשיו שליח. יש להם waiting list מאוד מאוד ארוך. כי, איך אומרים, עם ישראל רוצה לבוא ולעזור ולעשות. וזה אחת הדרכים המצוינות לעשות. לא כל עם ישראל. כבר ראיתי שכתבו שהפרויקט הזה זה הלבנה של סרבנים. הסרבנים היחידים שנמצאים קרבנו לצערי זה ממשלת ישראל, שמסרבת להחזיר את החטופים, מסרבת להודות בזה שבעצם המלחמה נגמרה. המלחמה בעזה נגמרה. בסדר. מטבח, נגרות, דלת עכשיו שמנו חדשה, היא תהיה חלבית, לא יראו מבחוץ. בסדר? חשמל כבר עשינו הכל חדש, ריצוף כמו שאתם רואים גם כן. מה שנשאר מחדר האוכל זה הגונג שהיו מודיעים על אוכל או על אספה, שהיו מצלצלים, לא היו אזעקות. הוא היה בן 28 כשחזר ממלחמת יום הכיפורים והתבקש להיות הפרויקטור של הרצפות הירוקות. עכשיו הוא בן 80 ושוב שותף לבנייה של השכונה. הייתי מבלה פעמיים ביום בעזה, הייתי קונה שם את חומרי הבנייה, מלט ובלטות בבית להיה, הייתי מוריד את הפועלים בסג'איה. עבדו פה חבר'ה מסג'איה? כן, בוודאי. הקיבוץ הזה יחזור? מי שיגיד לך שהוא חוזר, תן לו את הזמן לראות אם הוא נשאר. מי שאומר שהוא לא חוזר, תן לו את הזמן לראות אולי הוא יחזור. תחילת דצמבר היה נר שמיני של חנוכה. בסוף יום העבודה המתנדבים התכנסו להדליק 8 אבוקות על גגות הבתים. 8 משואות לתפארת אזרחי ישראל. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אנחנו עושים את זה כי זה חלק מתקווה, מתקומה. דרך הפרויקט הזה אנחנו בונים מנהיגות, אנחנו מסתכלים רחוק 20 שנה קדימה, ואנחנו בונים באמת דרך העשייה את הדור הבא. אנחנו יצאנו ב7 באוקטובר, חצי מאיתנו הלכו והתגייסו, וחצי קמו לעזור למדינת ישראל, לצבא לנצח, למשפחות השכולות, לעוטף. אבל אני מקווה שהפרויקט הזה ילך ויגדל ויתעצם, ואלפי המתנדבים שיש פה יהפכו לעשרות אלפים ומאות אלפים, כי יש לנו באמת דרך ארוכה לשקם פה מדינה. אתם באמת האור של כפר עזה עכשיו. אני כמעט מאחל שלא תגמרו לבנות כדי שאני אוכל לראות אתכם יום יום. התביט אליי טובה וחכמה, היא שקטה כל כך וכמו תמיד סולחת, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. ואני חושב שהמשימה הזאת זה משימה ציונית הולמת ותשובה הכי טובה שיש למה שניסו לעשות לנו ב7 באוקטובר. אל תפחד, אני חובשת את פצעיך. עמרי, פעם אחרונה שראיתי אותו לפני האסון, זה היה כשהוא היה בן 3, בגנון פילון. והחלפתי לו טיטולים. אוקיי. והוא היה ילד מתוק, הוא ואח שלו תאום בר. דן חמוד. כן, הוא גם גדל יפה. אבל כן, אהבתי אותו מאוד, ואז פתאום פגשתי אותו פה, ברצפות הירוקות. עכשיו הוא קונה לך בית. ב7 באוקטובר מיכל לוינסון גרה בבית שהופך עכשיו לדירה לדוגמה.
פה התחבאתי מתחת למיטה, והתפללתי. 7 לאוקטובר עדיין לא נגמר, אנחנו עדיין שמה, אנחנו עדיין בתוך האירוע. שיחזירו את החטופים, שיסיימו את המלחמה, זה מעל הכל. בצלע שפונה מערבה לכיוון עזה, היא ביקשה לא לתקן את פגיעת הפגז, עד שכל החטופים יחזרו. אי אפשר שהכל יהיה עם גימור מושלם, כשבעצם אנחנו עדיין חסרים. זה קצת ככה מסמל את זה. את לא מוכנה לטייח את האירוע. חד משמעית. אמצע פברואר הפרגולות כבר בנויות, גם המדרכות, כמעט גמור. כאן המטבחים כבר גמורים, חסר לנו רק להתקין את הברז. גם כאן אתם יכולים לראות שהמקלחת היא יחסית גמורה, אנחנו צריכים לעשות פינישים אחרונים. פה זה החלל שיהיה סלון, יהיה טלוויזיה, יהיה פה קורסאות. אז זה מה שאתה עושה עכשיו? נגמרה הקריירה המשפטית? הקריירה... בעודה באיבה. היית דווקא מבטיח. תוך כדי המילואים הבנתי מה באמת חשוב ומה אני צריך לעשות ומה זה צו השעה והמשימה הלאומית, ואני חושב שהיא לבנות מעבר להשבת החטופים באמת, כבר אין לי מילים, כמה שהם מחכים שהם יגיעו כבר. בצוות שלו, שכבר עבר טבילות אש בצוק איתן ושובו אחים, יש לוחמים קפלניסטים וגם ביביסטים. הולכים אחריך אנשים שחושבים שאתה משרת את האויב. אז החיילים שלי לא חשבו ככה, עוד הם ראו שקוראים לי בוגד. כאילו לי קוראים בוגד, זה חודר לצבא, ברור שזה חודר לצבא. יש השלכות על מה שעושה ההנהגה שלנו, שאני חושב שהקשר בינה לבין אחריות ומנהיגות ודוגמה אישית הוא לא קיים, הוא לא קיים ניתוק מוחלט, אבל יש להם מטרה שאנחנו נהיה מפולגים ונשנא אחד את השני. אבל אני עדיין אוהב את האנשים האלה ואני עדיין אוהב אותם, אז אני חושב שהם טועים. אני חושב שהצליחו לשכנע אותם שאני הבעיה במדינת ישראל. זה עצוב לי, אבל אני חושב שאנחנו נצליח לשכנע. אנחנו בשבוע האחרון של העבודות, של השתילות. עכשיו צוות של גננים, למעלה מ-20 גננים הגיעו לכאן, לעשות עבודה מטורפת של שתילה. הניחו כבר את כל התשתיות ואת הטפטפות. יש רשימת המתנה על הדירות האלה. 16 דירות האלה? יש רשימת המתנה. טוב, כי זה יפה. זה לא רק יפה, זה גם חדש, וזה מרוהט. תביאו מזוודות, קבלו מפתח, תיכנסו ונגמר. אחרי כמעט חצי שנה הסתיים הפרויקט, ותכף יתחיל טקס גזירת הסרט. רגע לפני, עמרי לוקח אותנו לבית של סבתא שלו. אחורי ירי. זה שלנו? זה נזק קצת יותר גדול. אני חושב שזה שלהם, כי זה כניסה לכיוון הזה, והיה פה קרב. מצאנו מנוף של רימון. לא צהלי, זה... לא צהלי? כתוב בערבית. לא יודע, אולי גם להם יש דברים... כתוב על זה גדודי אל-קסאם, חמאס, ושנת השנה ההיג'רית. על שולחן האוכל הוא מצא את היומן שלה, לוח שנה, שבעמוד האחרון שלו המחבלים שרצחו אותה דאגו להשאיר מסר. גדודי עז א-דין אל-קסאם היו כאן, אתם ציונים, אתם תמותו ולא תישארו כאן. לפני שנה וחצי, בהלוויה של סבתא נירה, הוא התייסר על השיחה האחרונה שלהם. היא שאלה אותו מה לעשות, והוא אמר לקחי את אנג'י המטפלת ותיכנסו לממד. ושם רצחו אותם. לקח לי הרבה זמן לחשוב על זה ולנתח את זה, כי אתה יודע, אתה מתעסק בזה הרבה, במילואים יש לך הרבה זמן, שאתה לא בביצוע או משהו, אז יש לך הרבה זמן לחשוב. איך עכשיו אתה מרגיש עם זה? יותר השלמת עם עצמך? כן, במובן מסוים כן, כי הדברים היו... נגיד, המידע שהיה לרשותי אז, אני חושב שהפקתי ממנו את המיטב. בשכונת הרצפות הירוקות הכל מצוחצח ומעוצב, ובשלט נכתב ביצוע אזרחי ישראל. היום אנחנו חונכים את השכונה המשופצת הראשונה, שמסמלת הבחירה שלנו בחיים ובבית שלנו. הממשלה לא הייתה שם לעזור, ובתוך הוואקום הזה קמו אחים לנשק
אנשי מעשה שלא חיכו ולא שאלו ופשוט פעלו מתוך ערבות הדדית ולקיחת אחריות אמיתית. והבטחתי לסבתא בהלוויה שלה שאני אעשה הכל בשביל שמפעל חיים שלה ושל סבא, עקיבא, ישתקם משהו יותר מהר. וגם היה לכולנו ברור שלא צריך לחכות לאף אחד ושאנחנו נתחיל והמדינה תגיע. אנחנו עדיין מאמינים שהיא תגיע ואנחנו נעשה הכל בשביל שהדבר הזה יקרה.